שלום לכם, ותודה שהגעתם, ואני היום עם הצמה הנחמדה הזאת, שעוד מעט אני אוריד אותה, כן, צמחת אותה. מאוד יפה, דרך אגב. תודה, תודה, חמודה, כן. כן, אני אוהבת אותה, אבל זה קצת קשה לסובב את הראש כזה, אבל זה בסדר. זה מאוד משתלב עם הירוק. זה משלב עם ירוק, סגול עם ירוק, טוב. כן, מרגע, כן. אה, זה כאילו פרח, פרח שצומח בגינה, הגינה הירוקה, כן, יופי, כן. חבר חמודים שלי, יופי לה. כל הכבוד, כל הכבוד. את משלבת דברים ממש ממש יפים. זה תודה. מהמם. קניתי את צריך זה לבת, להגיד. קניתי את זה לנכדה שלי, זאת אומרת שנסעתי בשבוע שעבר לנכדים שלי, בנורת קרוליינה, אז קניתי לה את זה, והיא אהבה את זה גם כן, אבל זה גם כן היה לה קצת קשה, אז אמרתי לה, את יודעת מה, בוא נקנה לך מתנה אחרת, קניתי לה איזה דובי או משהו, היא העדיפה את זה על זה, כן, אז אני לקחתי את זה, כי אני רציתי את זה בשבילי. טוב, אם יום אחד אנחנו ניפגש שוב, אני אתן לה את זה שוב, כן, זה נחמד, קשה למצוא את זה, זה לא בכל מקום מוצאים את זה. אני חושבת שמצאתי את זה, אני לא זוכרת איפה, באיזושהי חנות, כן. טוב חבר'ה, אז נתחיל, לא נדבר על עצמות, נתחיל את התרגול שלנו, אני תמיד מספר לכם שאני אוהבת לעשות מסאז' בידיים, דיברתי, פטפטתי אתכם בהתחלה, שאני אפילו נמצאת, אתמול אכלנו ארוחת ערב, מסעדה, אז אני עם שני זוג, עם עוד זוג חברים, הם לא שמים לב מה שאני עושה עם הידיים, לא יודעים למה אני עושה את זה, נכון? אבל זה כיף, אבל אתם יודעות, אתם יודעים למה, נכון? זה ממש בריא, זה סוף המרידיאנים של, למשל הלב, סוף מרידיאן של הלב שמתחיל פה מתחת בית השחי, עובר עד הזרת, סוף המרידיאנים של הריאות שלנו, שגם כן עוברים, כן, עד האגודל, הגודלים, מעטפת הלב, עד האמה, המעי הדק, עד הקמיצה, והמעי הגס, עד האצבע. זה כזה כיף, לעשות מסאז' על כל האצבע, כשמגיעים לקצה האצבע, לזרוק החוצה, כל מה שלא מחוץ בתוכנו. וזה מזכיר לנו שיש לנו דברים שאנחנו לא עושים לנו טוב, דאגות, למה לדאוג עכשיו לעתיד? כן, ויש לנו לפעמים כעסים, לא כדאי לחוס, כן, בפחדים, למה לפחד, צריך אומץ, כל הדברים האלה, לזרוק החוצה, אוקיי, מי שהיא עושה שם רעש, אז תשימו על מיוט, כן, יופי לנו, ונכניס עוד מישהי, כן. אז כרגיל אתם יודעים שאני אפילו אוהבת לעשות ככה, נורית, את עושה ככה לפעמים, אנשים בטח לא מבינים, זה באמת משהו שאנשים ישימו לב, כן, וככה, וככה. אם כי שאתם נמצאים בתיאטרון או משהו כזה ומוחאים כפיים, מי שם לב איך שאתם מוחאים כפיים, מה זה משנה איך אתם מוחאים ככה או סתם ככה, זה לא פשוט, זה גם טוב. אבל כשעושים ככה אז כן שמים לב, זה לא דבר רגיל. כן. ובספרים שעכשיו אני קוראת, שלחתי לכם שוב פעם כמה תמונות, אני יכולה לשלוח גם מלא, אבל אני אפסיק לשלוח כי זה יותר מדי. אז יש המון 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 נקודות דיקור בכל הגוף. אולי אני אשלח לכם את הנקודות דיקור. כן. צילמתי את זה, וזה המון המון. אני שואל לכם את כל הגוף של הבן אדם, מלפנים ומאחור, ורואים המון נקודות דיקור. אז תראה, אתם בטח הלכתם לפעמים לאקופקצ'וריס, איך קוראים להם בארץ? כן, אקופקצ'וריס. כן, אז אתם יודעים שיש מקומות, אני יודעת שהגב שלי, היה לי פעם תאונת דרכים, והגב שלי התחתון נפגע, אז הלכתי באמת, אחרי חודש ימים, כבר שכבר הייתי יותר בסדר, הלכתי ועושה לי את זה בעיקר בידיים, אני לא זוכרת איפה שהוא עשה לי את זה בדיוק, אפילו בראש, לא, בראש הוא עשה את זה, אני חושבת, אמרו לי שזה נגד קבטים, אני לא יודעת אם זה עובד או לא עובד, לא משנה. אז מישהו, הקליפנצ'וס, יודע בדיוק מה זה כל נקודה. אתם יודעים, אני אמנם מורה לצ'יקונג, אז אני יודעת על כמה נקודות, אני לא יודעת על הכל, יש כל כך הרבה, אני יודעת על מה שכל דבר עושה. אז זה נחמד שאולי אתם תראו את זה, תלמדו על זה, אם אתם מעניינים, זה גם נחמד. כן. אוקיי, אז כרגיל אנחנו אוהבים לעשות סיבובי כתפיים. כן.
אם יש לנו רעש, עכשיו בדיוק בא מישהו לתקן לנו כאן את התנור, תגידו לי אם יש לכם פה רעש, אני אעבור אולי אני אעבור אליי לזהו שלי, למשרד שלי, רוצים? לסטודיו שלי, זה לא משרד, זה סטודיו שלי. טוב, אני עושה בינתיים סיבובים של כתפיים, נותנת את השכמות שלי להתנשק, עושה את כרגיל מה שאני אוהבת לעשות, עושה מסאז' בברכיים שלי. אני אוהבת גם להראות לכם שיש לנו את היין והיאנג. היין זה הצ'י הנקבי, היאנג זה הצ'י הזכרי, הצ'י המגן שלנו, מגן על האיברים הפנימיים, כמו האור שלנו, השיער שלנו והעצמות שלנו, מגינים על האיברים הפנימיים. וגם פה, בעולם יש לנו את היין ואת היאנג, והכבד, המריאם של הכבד, עוברים פה. המריאם של כיס המרה, עוברים כאן. והמרידיאנים של הגב התחתון עוברים מתחת לברך. ולכן חשוב לעשות מסאז' מתחת לברך, כדי שתכאב לכם הגב התחתון. כן? וכמובן, אם יש לכם בעיות עם עקבה, אתם יכולים לעשות פה משהו, כן. ואתם יודעים שמרידיאנים של הגב התחתון גם מגיעים עד הפסול, וטוב לעשות כאן. תראו את הגרביים שלבשתי. היה חושך בחדר, לא רציתי להעיר את בעלי כשפתח את המגירה של הגרביים שלי, ולא ראיתי שהצבע בי לא בדיוק מתאים למה שאני לובשת, אבל אחר כך ראיתי מה שכתוב כאן, אתם רואים מה שכתוב כאן? Be happy, כן, תהיו מאושרים, כן, ובי, בי זה דבורה, ואני הייתי דבוראית, אז סיפרתי לכם פעם, נכון, הייתי דבוראית, היו לי שלושה, איך קוראים לזה שהדבורים גרות? שאתה משוכחת את העברית שלי. אבל זה טוב לעשות גם ככה. כברות, כברות. כברות, תודה. תודה, כן. הייתי רק 4 שנים דבוראית, וזה היה נהדר. ואני רציתי, חזרנו לארץ, אומרים עכשיו אנחנו איזה 10 שנים בארץ כבר. כל חורף אנחנו בארץ, וקיץ אנחנו פה בשיקגו. אני עוזבת מחר את שיקגו. אז חשבתי שאולי על הגג שלי, אני גרה ברחוב ג'בוטינסקי, לא רחוק מדיזנגוף, יש לנו גג, אני יכולה גם כן לשים כברת שם, אם כי אני צריכה לשאול, זה לא הגג שלי, זה של כל הבית, אבל רק אנחנו, המדרגות יוצאות מהסלון שלנו, אז אני לא יודעת איך שאר הדברים שאני אשים שם כברת, כי זה יכול להפחיד אותם, כי לפעמים הם צריכים, פעם בשנה הם צריכים להגיע לדודים, יש שם דודים, דודי מים, אבל לדעתי, הדבורים לא באות לאנשים. אז ככה שזה דבר נהדר, תמיד יש קצת חוסר בדבורים בעולם, אז תמיד זה טוב להקים כברות. אם יש לכם גינה באיזשהו מקום, אם יש לכם מקום, תחשבו על זה. אני צריכה להתעניין מה שקורה בתל אביב, אם נותנים. אני יודעת, כשאני עשיתי את הכברות שלי פה אז לא גרתי, אני גרה עכשיו באבנסטון, אבל אז גרתי בסקוקין, סקוקין זה גם כן, יש הרבה יהודים שם, זה עיירה, זה סאברב, פרוור צפוני משיקגו, ושם בהתחלה הבורד של העיר, ועד העיר, לא הסכימו, אז עשו לי ממש, עשו לי, איך קוראים לזה, הייתה ועידה, ואני באתי, והבאתי אנשים, באבנסון כן היה מותר, אבל לא עברתי לאבנסון אז, עוד גרתי בסקוקי, אז הבאתי אנשים שהיו להם כברות, שידעו, ואנחנו ממש לא נלחמנו, אבל ממש עבדנו עם הוועד של סקוקי, ובסוף הצלחנו לשכנע אותם שכן מותר לי לעשות את הכברות אצלי בגינה, אם כי הם רצו שאני אשים שלג, תיזהרו שאנשים באים אליי, וגם רצו שאני אשים גדר מסביב לכבד, לא עשיתי את זה, אבל לא נתנו לי כנס שלא עשיתי, זאת אומרת, אני מצחיק לשים גדר מסביב לכברות, כאילו שהדברים לא יכולות לעבור משם. אז זהו, וגם לא שמתי שלט, כי אני, את מי אני מזמינה אליי הבית? רק חברים, וחברים יודעים שיש לי, לא אזמין אנשים שלא יודעים שיש לי דבורים. בכל אופן, לתת תקופה טובה, המון המון דבש, יש לי אפילו דבש עדיין פה. אולי אני אקח איתי איזה לארץ, אני לא יודע אם בארץ יש לי דבש, אולי אני אצליח
שיש דבש, אבל הדבש הוא התברר מעורב בסוכר. לא, אבל הדבש שלי לא מעורב, הדבש שלי טהור, שלך בטוח, אני לא, אני... עשיתי אותו, כן, כי אומרים שיש דבש, רוב הדבש שקונים, אני חושבת בא מסין, ואת לא יודעת מה שהם עושים שם בסין, אז אני לא יודעת מה אני יכולה לקחת את זה במזוודה, כי אנחנו לא מכניסים את המזוודה למטוס, אנחנו לוקחים אותה יחד איתנו, אז אני לא אולי רוצה, אולי, במזוודה. לא, אולי דווקא מזוודה, כאילו, יש מזוודה אחת אנחנו כן שמים, כי בעלי לוקח המון דברים עם נוזלים, אז אולי אני כן ככה דבש, יהיה לי גם בארץ, מהדבש שלי פה באמריקה, אז כן, שאני מוכרחה לתת קצת לחברים שלי לטעום מי שמגיע אליי, כן, אבל פעם היה לי כל כך הרבה, נתתי לכולם, היה לי המון המון המון, כן, עכשיו נשאר לי רק מעט מאוד. אוקיי, חבר'ה, נמשיך את התרגול שלנו. נצטער שטיפלתי יותר מדי. עכשיו נעשה את הסיבובי ראש, קודם כל. צד אחד, לעבר הכתף, צד שני, סיבובים, עלים כאלה, כמה שיכולים, לא מהר מדי, זה קצת מסובב את הראש. אפשר גם חצי סיבוב כזה, כמו חיות, צורה של חיות. עכשיו נעשה את צוואר הגוף, שזה ממש טוב לגב העליון, אבל לפני כן בואו נעשה, אתם יודעים, אני אומרת שזה גם טוב לצוואר, תעשו לכם מסאז' בצוואר, מסאז' בעורף, בגב העליון, אני אוהבת לצבות הגב העליון, וגם לתפוח עליו, זה כיף. ועכשיו נשים את האצבע לסנטר, ונעשה את הסיבוב שלנו, איגול שלנו, כן. זה צוואר העגור, וממש בריא לגב העליון, ולצוואר ולעורף. ואנחנו עגורים שעומדים במים באפולה, שותים מים, אוכלים דג או שניים. כן. טוב, עכשיו אני מורידה את זה, ראיתי מספיק את הקרח היפה שלי. כן. ו... יופי, ומי שרוצה יכול לרדת למטה, לא חייבים, עכשיו נעלה בחזרה למעלה. דבר בריא מאוד מאוד. עכשיו נמתח את הידיים. גם ככה תבין, ככה. גם למעלה, איזה יופי הצידה, פעד שני, והפעלה טובה, זאת המילה פות. טוב, אנחנו נשאר מישהו, ועכשיו תרינו אגן מצד לצד, תפתחו גם זרוע, ותפתחו, תומכים את המרגן של הריאות הצליל ומרפים, מרגן של הלב ומרפים, מרגן של המעיים ומרפים, מרגן של מעטפת של לב ומרפים, מסתבטים, מסובבים פוז את כל הגב התחתון גם, קצת שלמים, להיות שלנו. ובוא נעשה את התרגיל הזה של הידיים, שנכון. מה? לא שמעתי. אמרת משהו לי? טוב, כנראה שלא. טוב, התחלתי לעשות לאחרונה, זה גבעה, עמק, גבעה, עמק, גבעה, עמק. תנסו לשלב את זה עם היד השנייה, ולעשות ככה, ואפשר ממש לבוא אלינו, להביא לנו אהבה ללב ולתת אהבה. תרגיל טוב לידיים. ואתם יודעים שגם ככה אני רק לאסוף את התרגיל הזה לידיים ולכתפיים, לשנות כיווי. קשה לי לעשות את הצד השני, כן, אבל זה גם טוב. יופי לנו. ועכשיו נעשה את כפות הרגליים, אבל לפני כן אני רוצה לעשות גם את העננים שלנו, שנעשה את זה אולי גם בעמידה, אבל ממש התרגיל נורא טוב, וראיתי אותו המון בספר, בספרים שאני קוראת עכשיו, ועושים המון, יש המון תרגילים של
תרגילים לעננים שונים קצת, אבל אתם יודעים שאני עושה בתרגיל הזה, שיד אחת על הדנטיין התחתון, יד אחת על הדנטיין העליון, ואני פה צריך לסובב את האגן, זה קשה בישיבה, מסובב את האגן הצידה, ומביאים שין הצד עד עינה, ואז מעלים את היד הזאת למעלה, זה עכשיו כאילו מראה, אנחנו מסתכלים במראה, מסובבים את האגן הצידה, אבל בואו יש שם ישיבה טובה, ומביאים שין, הצורה הזו שאנחנו עושים את זה, זה פשוט כדי ללמוד לעשות את הסיבוב הזה. בסיבוב הזה אפשר גם בישיבה, זה נעים מאוד, לרחב, ותמיד כדאי לעשות את זה. שאתם לבד, אני יודע, זה גם אי אפשר לעשות את זה שאני יושב במסעדה. אני לא יודעת מה אנשים יחשבו עליי, אבל כן, אבל למה לא? אם אתם נהנים, זה נהדר. לרחב בין העננים, להיות בשמיים למעלה, להסתכל על העולם, להגיד שלום לחברים שלא ראינו הרבה זמן. יופי, עכשיו, מה אני מתעייפת לעשות את זה? בישיבה זה יותר מעייף לדעתי. אוקיי, נשים עכשיו את הרגל על הברך כאן, וכרגיל, עוטפים את הדרך השנייה, מרגישים את המתיחה כאן בירך, מי שיכול גם להרים, להזיז מצד לצד התינוק שלנו. פש קטן בשוק. להחזיק את הפעונות. פש עם היד השנייה, עם האגרות. פש את כל הגוף למעלה למעלה. ושוב אני מזכירה לכם שזה כל הגוף שלנו. פה זה הראש, הפעם, הריאות, הבטן. שכבן, עמוד השדרה, האגן שלנו, וכשאני אוהבת לעשות מסאז' בבוהן הגדולה, זה המוח שלנו, וזה יכול לשפר את הזיכרון. כן? אתם רואים שאני עושה את זה כל פעם, הזיכרון שלי נשאר, כי שגרה זה ממש עוזר לזיכרון. כשעושים אותם הדברים כל הזמן, זה ממש עוזר. ופה בין ה... שתי הבעונות הגדולות, זה טוב נגד הצרבת. אפשר גם לרדת בצד השני, עד הנקודה הזאת כאן בעצם. בסוף מסיימים בשיחות 60 עד 100 תקופות. ונעבור לצד השני, נעשה אותו דבר. וכאן את פה איתנו היום, אז אני אעשה את מה שאת לימדת אותנו גם כן, תכף נעשה את זה. אז קודם נעדוק את הברך, נרגיש את המתיחה הטובה, אני ממש אוהב את התרגיל הזה, אני אוהבת למתוח את הירך שלי, גם להרים, בתינוק שלי החמוד, ועכשיו מה שחנה לימדה אותנו, זה, טוב אני לא יכולה עכשיו עם הגרביים, אבל אני אין לכם גרביים, לשים את האצבעות של הידיים בין הבעונות של הרגליים, ולרקוד כזה, כן. זה גם נחמד, וזה אומרים שזה טוב ליציבות שלנו, כן, תהליכה בעמידה. אז חנה למדה את זה ביוגה. כן, יוגה וצ'יקונג יש להם הרבה הרבה דברים טובים שהם דומים, כן. ופה נעשה רק את המחי מחי כפיים, תודה לכם רגליים, טוב שאתם פה איתנו, תודה רבה לכם. וכמו שאני תמיד נזכרת שנעשה את הצעי הרגל השנייה, זה התרגיל הזה, מתחת לכל ציפורן, לעשות מסאז' עד המפרק הראשון של האצבע, עם האגודל עושים את זה, ועושים את זה לא רק בכפות הידיים, אפשר גם לעשות את זה בכפות הרגליים, והתרגיל הזה טוב נגד כאבי שיניים. טוב, אין לנו הרבה כאבי שיניים אולי, אבל אם יש, למה שלא יעזור? וגם התרגיל הזה, אתם זוכרים? לא, לא זה, אני מזה פתאום התבלבל. התרגיל הזה, אתם רואים שלא עושים את זה הרבה שוכחים, והרבה זמן לא עשיתי את זה. לחוץ פה חזק, בין האגודל והאצבע, וזה טוב נגד כאבי ראש. גם כאבים אחרים, אבל בעיקר נגד כאבי ראש. וגם בצד השני, טוב דבר. ולי זה עזר בעבר. עשיתי את זה כמה פעמים, שיהיו לי כדי ראש וזה הפעם. עכשיו גם בצורה כזאת, גם אותו דבר עוזר. ובכלל, בין כל האצבעות זה עוזר,
נכון? כן, טוב מאוד. אוקיי, חברים וחברות, טוב, אני אראה לכם עוד את הנקודות החשובות שאני כמעט שוכחת להראות כל פעם, אבל זה טוב שמדי פעם אני נזכרת. עוד נקודה חשובה זה שלוש אצבעות מתחת לכף היד, זה הנקודה שפה. וגם פה. ועשינו כבר כאן, אתם יודעים, כאן, ובכף הרגל, אולי לא הזכרתי את זה הפעם, הזכרתי את זה אתמול, שמודדים, את כף היד מודדים מכאן, מהעקב, עד הנה, פה, זה גם עוד נקודה חשובה. יש המון נקודות חשובות, אבל זה כמה נקודות שאני למדתי ושאני לא יודעת איך שזוכרת, וגם כי אני לא יודעת בדיוק מה, אני ידעתי מה זה, אבל אני לא ממש זוכרת, זה המון המון דברים לזכור, זה מה אפשר לעשות. עכשיו נעמוד ונמשיך בתרגיל שלנו. טוב, מראה לכם את הציור של אבא שלי שם למעלה, זה ארבעה ציורים אלה שלי, שחיברתי אותם יחד. יופי. אתם יודעים, דווקא מתחשק לי היום לא להתחיל בתרגול הזה, אבל אפשר, מתחשק לי דווקא לעשות את ריקוד הבוהן. כן, נורא מתחשק לי פתאום. אז נתחיל עם ריקוד הבוהן, לא חביב תמיד אותו דבר. אז תעמדו על רגל אחת, יותר אפשר קצת לקפל אותה, וסובבו את הרגל שלכם על הבוהן מול הקרסול השני, וגם הברך שמעליה רוקדת, וגם האגן שמעלה הרוקד. גם צד שני, אם קוראים לזה ריקוד הבוהן, זה תרגיל מספר אחד של מאסטר לופ, שקוראים לזה The Dragon's Way. זה נתיב הדרקון, אני מתרגמת את זה לעברית, אוקיי? וזה טוב בשביל זרימת הדם. אני מדברת עכשיו לרגל השנייה, עושה ריקוד הבוהן, רוקדת עם הבוהן שלי. וראיתי דווקא בספרים שאני מסתכלת, יש גם את הריקוד הזה. אם כי כמובן לא קוראים לזה ריקוד הבוהן. זהו, שבכל ספר עושים המון תרגילים דומים, אבל כל אחד אחרת. אז מדי פעם הראיתי לכם כמה תמונות. ותדעו לכם, דרך אגב, מה שאני עושה כך, אני אומר לכם שאני נחה בין תרגיל לתרגיל, באמת זה עוזר לי. בספר ראיתי שפותחים את הרגליים הרבה יותר מה שאני פותחת, והם מעבירים את המשקל, מרגל, מרגל. טוב, זה אני גם עושה, שאני מקפלת את הברך, אני עוברת מרגל לרגל, אני לא מקפלת את הברך, אבל הם אומרים, כתבו שם כל כך הרבה על זה, שאני אולי אשתף אתכם שתראו, כי אני לא עושה את זה עם... כמו שהם אומרים, שממש חשוב, כל המשקל שלנו, פה המשקל שלנו על רגל אחת, פה המשקל על רגל שנייה, ואומרים שזה ממש, ממש, זה חשוב מאוד, תרגיל מאוד חשוב כנראה. ואני לא עושה את זה בגלל שזה תרגיל חשוב, אני עושה את זה בגלל שאני נחה שאני עושה את זה. אבל בספר פתאום עושה את זה משהו חשוב. אז מה אני אגיד לכם, כל מורה שכתב את הספר הזה, יש לו רעיונות אחרים, עשה את זה עם מאסטר אחר, מאסטר סיני אחר. כן, זה מה שיש. עכשיו נחזור לתרגיל שאנחנו תמיד מתחילים איתו. עומדים בפיסוק ברוחב הכתפיים. כפות הרגליים שלנו מקבילות אחת לשנייה, הברכיים קצת כפופות, הישבן יושב על כיסא גבוה של אישי, והכתפיים רפויות כמובן, הקודקוד לשמיים, הסנטר שלנו קצת פנימה, והלשון הלחך העליון, ואנחנו מסובבים את האגן מצד לצד, והידיים זורמות. אתם זורמות, הן גם מתכות תופחות על הדנטין התחתון. ואני שמתי לב עכשיו, אני תמיד כנראה הרמתי קצת יותר את הידיים, בספר כתוב שלא נותנים הידיים לזרום כמו שזה. לא לעשות כלום. ותשימו לב שהידיים, הכפות הידיים אפילו נובעות קצת בירך.
אני אף פעם לא שמתי לב לזה, אני תמיד חשבת שאני נוגעת רק בדנקן התחתון, ובספר אפילו יראו שזה נוגעים קצת בירך. טוב, לא חשוב כל כך. עכשיו, דרך אגב, פה למטה, איפה שהפלטיס שלנו, אני לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, קוראים לזה בסינית אקווה. אקווה, אקווה, כל האזור הזה זה האקווה שלנו. והאקווה, אפשר, גם את האקווה הזה אפשר לפתוח ולסגור. ואם תרצו, אני כמעט לא מדברת על זה, אבל הרבה הרבה מדברים על זה. אני יכולה לשלוח לכם שגם כן אינפורמציה הזאת, אם אתם רוצים ללמוד דברים חדשים. אתם יודעים שאני קוראת את הקבוצה שלנו, צ'יקונג לימודי, נכון? אז אם אתם רוצים ללמוד דברים על צ'יקונג, הכי טוב לאלה שאני כן עושה, שזה בכל אופן עוזר, שעושים את התרגילים האלה, זה עוזר לנו, כמובן, להבין למה אנחנו עושים את זה. אבל גם טוב ללמוד דברים חדשים, וגם אני צריכה ללמוד דברים חדשים, גם אני אוהבת ללמוד דברים חדשים. ככה. והכי טוב ללמוד זה כשמלמדים. כשאני עושה את זה איתכם, אני לומדת עוד יותר, כן. אז למה אנחנו טופחים על הדנקן התחתון? הדנקן התחתון קודם כל זה הבטן מתחת לטבור, וזה המחסן של הצ'י הפיזי שלנו, הצ'י המרפא. ופה אנחנו צוברים המון המון צ'י, מאוד חשוב מכל התרגילים שאנחנו עושים, וחשוב תמיד להתרכז בזה, שאנחנו מביאים, כמו שאנחנו מעלים צ'י מאמא האדמה, ומורידים צ'י מאבא שמיים, ותחשבו שאתם מכניסים את זה פה לתוך המחסן שלנו, מאוד חשוב. לשאוף תמיד פנימה דרך האב, ולנשום דרך הפה או דרך האב, ותתרכזו גם כן בדנטין התחתון, והצ'י שלנו מצטבר שם, וחשוב שיהיה לנו הרבה הרבה צ'י, ועוזר לנו לחיים, אתם יודעים, הצ'י זה האנרגיה, כוח החיים, כן. חשוב שיהיה לנו גם המחסן הרבה הרבה, שנוכל לפעול הרבה כל החיים שלנו. כן. טוב, נמשיך בפתיחות האלה. כן. אתם יודעים שהיד האחורית גם תופחת על הכליות ועל המינגמנט, אני אראה לכם את זה עכשיו, אבל כי יש לי חוצה ממש משונה היום, שאולי לא תוכלו לראות כל כך טוב מה שתמיד אני מראה לכם. אז הכליות זה מתחת לצלעות, זה פה, כן? אז גם לעשות מסאז', גם כוח, והמינמן זה פה בין הכליות. והמינמן זה גם איבר חשוב, במיוחד האיבר שמביא לנו את הצ'י המולד. ואתם יודעים, בצ'יקונג יש לנו שלושה מרכזים, אז זה הדנטיין התחתון, הדנטיין האמצעי, והדנטיין העליון, שזה המודעות שלנו. אפשר עכשיו לעבור לדנטיין האמצעי, ולצפוח את הפור, ופה אני אוהבת לשיר לכם את השיר, וצד קטן נחמד, רוקד עם כל לחן, לצד קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. חמודי, אה? כן. ואני בדרך כלל בבוקר, הבת שלי מתפצלת אליי, מטמפה, יש לי שם נכדה קטנה חמודה, בת שנתיים, והיא תמיד אוהבת לראות את כל הצעצועים שיש לי פה בבית, כל החיות. ואת הליצן יורדת, היא אוהבת שאני שרה את השיר הזה, אז היום שרתי ורקבתי עם הליצן כבר לפני שראיתי אתכם היום. כן, אני מצלצלת עליו בדרך כלל בשבע בבוקר, איתכם אני נפגשתי בשמונה בבוקר. אוקיי, ועכשיו בואו נרים את העקב כדי שנוכל להגיע, או את הבוהן, כדי שנוכל עכשיו להגיע לכתפיים שלנו. ובכתפיים שלנו יש לנו מתח, ואנחנו מורידים את המתח. ותיזהרו כמובן, אם יש מישהי שבריון, לא לעשות את זה, כי זה יכול להוריד גם את הבלד. אבל להוריד את המתח זה מאוד חשוב, תרגיל מאוד. אני אביא את ה... תשליחו, תשליחו, אני אביא את ה... את האייפד שנזרתי את אותם בצד. פרט הראשון, תודה רבה, יופי,
ועכשיו אתם יודעים שאני גומרת לעשות את כל הסיבובים האלה, אני אוהבת ככה לקפץ קצת, לא חייבים להרים את העקבים, משאירים אותם על הרצפה, אבל חשוב מאוד מאוד לנער את חמשת המריגיאנים שלהם, חמשת האצבעות, לא רק למטה, תעלו עד למעלה חבר'ה, חשוב מאוד להרגיש את הדם זורם ואת הצ'י זורם. זה הצ'י שמזורים את הדם, חשוב להרגיש אותו באצבעות שלנו. אני מקווה שאתם מרגישים את זה טוב מאוד מאוד. יופי, ועכשיו, טוב, אפשר להמשיך אותה, מה שאנחנו תמיד עושים, או שנעשה את התרגיל שאני אוהבת גם כן, טוב. אנחנו נעבור לתרגיל הזה שקודם כמעט התחלתי אותו, לפתוח את הרגליים יותר, ולקפל דרך אחת, ולמתוח את הרגל השנייה, ועכשיו נעשה את הנחש, כן, אז הנחש נכנס למערה, ויורד עד הדרך, אתה מגיש שאני עושה את זה ככה, הרגל שלנו נמתחת הרבה יותר וממש מתיחה טובה טובה, וגם הזרוע שלי מסתובבת וזה ממש ממש טוב לזרוע. עכשיו הנחש השני נכנס למערה, ויורד עד הדרך, איזו מתיחה טובה לרגל שלנו, יותר טובה כשאנחנו מתפוטטים, נכון? ותעלו בחזור. זה תרגיל נהדר גם לזרועות שלנו וגם לרגליים. טוב לעשות את זה מדי פעם, גם בברכיים כמובן. גם לנחש, אתמול לבשתי את התמיד הזה שקניתי חדש של נחש, שבזרוחות מראינו את זה. תכף נעשה עוד תרגיל לברכיים, אבל בינתיים נעבור הצידה, בפורט, אני שתמיד אני עושה את שניהם. מקפלת את הברך הקדמית עכשיו ומותחת את הרגל האחורית, מעלה את היד קדימה, מעל הברך מקופלת, והזנב שלי מאחור, אבל אני מסתכלת על הזנב, אני הדרקון, מסתכל על הזנב, איזה יופי. אפשר לעשות את זה בשאיפה, ונשיפה שאנחנו מסתובבים על הציר שלנו, עוברים לצד השני, ושוב נשים פה, ומסתכלים על הזנב השני שלנו, איזה יופי. מתיחה טובה אחורה, ונשיפה. כל אחד כמובן במהירות שלו ולה, ואופי לה. אוקיי. אוקיי, אני שוב נחה לי. אני נחה לי. עוברת מצד לצד. ועושה גם שמיניות עם הידיים שלי, אני עושה את השמיניות שלי, אני גם מרימה, אתם זוכרים, אני אוהבת להרים ברך, עושה כאילו, נסה לסובב את הדוק שלי צד אחד, שני, קשה לכם, תחזיקו באיזשהו מקום עם האצבע, מרים אותה. בדרך השנייה ולעשות את הסיבובים האלה, טוב לשיבור משקל, וטוב גם נגד בריחת סידן, נגד אוסטופורוסיס, כי כל המשקל של הגוף שלנו על הרגל אחת. לכן זה ממש טעים מיותר. ושוב אני נחה מרגל לרגל, ואחר כך תקראו איזה, אני ממש אשלח לכם מהספר, שתראו שזה לא בדיוק מנוחה, אבל זה משהו אחר. טוב. ונחזור לתרגיל של הגב שלנו. עשינו רק את הגב העליון, שעשינו את הדבר העגול, ועכשיו נעשה קודם כל את הסיבובים האלה, כל אחד הפח שלו, שלה. אם כואב באיזשהו מקום אפשר להפחית את הסיבוב, גם לעבור צד שני. יופי, ואתם יודעים שאני אוהבת גם לשים ידיים על המותניים ולעשות שמיניות. שמיניות האלה ממש עושים פיתולים טובים לכל הגוף. אני אוהבת את זה, אבל זה יכול להיות שזה קשה לכמה אנשים, אז תעשו את רק עיגולים, איך שנוח לך. אוקיי. ועכשיו נעשה לגב התחתון לברגיל החשוב. יד על הזנב, יד על הדנטיין. התחתון, מכניסים את הזנב ומוציאים. מכניסים ומוציאים.
ומקפלים את הברכיים, ויוצא לנו הריפוד היפה שלנו, כן, איזה כיף. בוא נדע, מי שרוצה גם צד שני, לי קשה צד שני, אבל נארג את זה מקדימה. קדימה, אני לא מזיזה את הטורסו שלי, פה לפנים לא להזיז, לא מזיזה את הראש, הקודקוד השמיים תמיד, רק את האגן אני מזיזה. קדימה, צידה, אחורה, לצד השני, ומי שרוצה יכול גם לעשות סיבוב לצד הזה, לי קשה גם כן, רק צד אחד טוב לי, כן. ולמי שקשה בכלל, רק קדימה ואחורה, מאוד חשוב לגב התחתון שלנו. ושוב אני חוזרת ומזכירה לכם, שלגב התחתון זה התרגיל הכי חשוב, מכניסים את הזנב. מדברים? טוב חבר'ה, אני לא יודעת אם אתם מדברים אליי או לא. אני שם אתכם על מיוט כי אני לא מבינה כלום. או שתהיו יותר ברורים, תגידו לי מה אתם רוצים לומר לי, אבל אם לא אני שם את כולם על מיוט, כי זה קצת מפריע. אוקיי. תסלחו לי, אם הבית רצית להגיד משהו, אני סתרתי לכם את הפה, אני מצטערת. טוב, אז עשינו את הסיבובים האלה, ועכשיו אני עושה את עשינו את הגב התחתון, ואני מזכירה לכם, בגב התחתון יש שלושה תרגילים, שלושה. אחד, עשינו עכשיו, נכון, שזה הכי חשוב, ומה שעשינו קודם, שני התרגילים הקודמים, זה המסאז' כאן, מתחת לברך, והמסאז' בקרסול, כן? סך הכל שלושה תרגילים בגב התחתון, וראינו את התרגיל בגב העליון. עכשיו נגיע לגב האמצעי שלנו, אז נרים את הדברים שלנו, כן? לא חייבים יותר מדי למעלה, אבל זה טוב שמרימים את המרפקים, לא אגרופים, מרפקים, אנחנו פותחים את הצלעות, מרחיבים את הריאות שלנו, יש המון המון חמצן יכול להיכנס למרפק, ומכופפים את הגב, ונותנים או למרפקים שלנו להתנשק, או לכאפ את הידיים להתנשק, מה שקרה לכם, או שנפעמים נשאר את הזרטות שלי מנשקות, ואז לקחת עם הגודלים אחורה, ונושמת פנימה, נושפת, ושואפת, נושפת דרך הפה ודרך האף, ושואפת תמיד דרך האף. תרגיל נהדר לגב שלנו, ותשתדלו כשאתם מתכופפים, תנסו אפילו להכניס את הזנב קצת פנימה, ואז הכפיפה שלכם יותר עגולה. אני אראה לכם אותי נעשה, נעשה את הזנב, אז אני יותר מתכפל איתו. ונשיפה. טוב, אני נחה לי, עוברת מצד לצד, מרגל לרגל, צד השמיניות שלי, ועכשיו נעבור לתרגיל שיורדים עד למטה. אז אני מותחת את הידיים למעלה קודם כל, אפשר שוב לעשות את המתיחות האלה, אם עשיתם מספיק, ומרפים את הזרועות, מרפים את הראש, את הצוואר, את הכתפיים, עושים כן ולא עם הראש, משאירים את הברכיים כפופות, למי שיש לחץ דם גבוה, שלא יורד יותר מהמותניים, כל האחרים יכולים לאט לאט לרדת, אפילו עד הרצפה אם אפשר, וכיף להגיע לרצפה, ואפשר לתת פנים למסתובב לרגע, ושמאל לרגע. ועכשיו תנסו ליישר את הברכיים, כן? מותחים את הברכיים, זה גם קשה, לא חייבים, לשים יד על הזנב, ולהתרומם חוליה אחרי חוליה, אחרי חוליה, אחרי חוליה. איזה כיף. יופי לנו. אני הליכה מחשב, אני פותחת את ה... את
אוקיי, חבר'ה. אז עשינו את שני התרגילים בגב האמצעי, על כל הגב. יופי לנו. אוקיי, ועכשיו אפשר לעשות אולי את הגורים שלנו, או אם יודעים, יש לנו חמש אלמנטים עשינו פעם שעברה, אפשר להגיע ל-18 שלנו. אבל קודם כל בואו נעשה את הגורים. מקווה שיהיה לנו מספיק זמן בשביל הגורים. אז למעלה, למטה, לעמוד 90% המשקל שלנו רגל אחת, ברמת העקב, כן? אז שוב, ש-90% מהמשקל של הרגל אחת, זה טוב נגד בריחת סידן, טוב נגד אוסטיופורוזיס. ואני מותחת את הגוף, מתיחה נהדרת חבר'ה, וגם נותנים לשכמות פה להתנשק, מתיחה, שאיפה, ופה באים למרכז, ונאנחים בכיף, להוציא את האוויר ולנוח קצת, ולמתוח לצד השני. חולפים מעל הכפר, האגורים עוברים אל הנהר, האגורים עפים, עוזבים אל הדרום מחר, מתי נהיה גם אנשה, האגורים עוזבים, עפים אל הדרום מחר, מתי נהיה גם אנשה. זה השיר שאני הכי אוהבת. וחבל שלא הבאתי עוד שירים, אבל תמיד אפשר לשיר עוד. טוב, בינתיים בוא נעשה כמה הרפיות טובות. שאיפה והרפיה. טוב. שאיפה תמיד הרחאה והרפיה. אתם יודעים שאני אוהבת גם לעשות מה שנירה רבינוביץ שאוהבת לעשות. פה בידחיים. וגם פה עוברים המריאנים של כיס המרה. גם טוב. ועכשיו אפשר גם להרפות בצורה כזו, מרימים ידיים ומעטים. שאיפה. וחיבוק. ושוב פעם, אתם יודעים, לא עשינו את המדיטציה, היום שכחתי. אבל כשאני עושה את המדיטציה, אני תמיד מדברת באהבה לרעך כמוך, מחבקים את עצמנו, אוהבים את עצמנו, ואז אפשר לראות את הרעים שלנו. זה כיף, כן. טוב, שתרכזו בדברים היפים שיש לכם, חבר'ה. למה אתם כל כך טובים ונהדרים, ולכן אתם יכולים לראות את הרעים שלכם. ואפשר לעשות את הצידה. אילו ציפורים היו הכרבים, תארי ללה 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 ללה. זה מספר 15, מותק, זה 15 מתוך ה-18. אז לא הגענו לזה, תראה, קשה להגיע ל-18. הנה מהדוגמה הזאת, אם אתה... לא, זה בסדר גמור, אני אוהבת שאת שרה לנו, 100%, יופי. אני אוהבת שיש לנו שירים, נהדר. ויש לנו את השיר האחר של הציפורים, אתם יודעים, של הסתיו, וגם אני אוהבת, כן. אז אנחנו ממש אוהבים גם את האגורים, גם את הציפורים, זה כן. טוב, אז מה שכן אני אוהבת את התרגיל הזה שאני עושה ככה ומרימה עקב ומסתכלת עליו ואז עוברת לצד השני ואז אפשר לשיר שיר אחר. אני שר לכם לפעמים על הסבתא, אבל דווקא אוהבת לשיר את השיר שאני אוהבת בצרפתי. צרפתי. Il me prend dans ses bras,
Il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, c'est le mot de tous les jours, c'est un péché. Il est entré dans mon cœur, une part de bonheur dont je connais la cause. Il est pour moi, pour lui dans la vie. Il me l'a dit, il a juré pour la vie. Et lorsque je l'aperçois, alors je sens moi mon cœur qui bat. OK. חנה, זו את שמדברת? מה, את רוצה שנשיר שיר אחר? לא, אני מוחה לכפיים, זה הכל. אוקיי, לא הבנתי. אני מוחה לכפיים. זה קצת רעש, אוקיי. אז חבר'ה, אם אתם רוצים לשיר איתי, בבקשה, ואם יש לכם שיר חדש, בבקשה. אבל אם לא, אז כדאי באמת להיות על מיוט, כי זה עושה המון רעש, אני לא יודעת אם זה מפריע לאחרים או לא, אבל כדאי להישאר על מיוט. בסדר? אוקיי, תודה. עכשיו, אז עשינו הרבה הרפיות, ועכשיו בואו נעבור ל-18, אוקיי? אז אתמול כבר עשינו את מספר 8, שזה הירח. בואו נעשה מספר 1. מספר 1, שזה גם האלמנט מספר 1, שגם עשינו אתמול, שזה המים. כן, ופה בדרך כלל זה מספר 1, פשוט שואפים ומשפים, עוברים לעבר הבעונות, משפים, עוברים מספר 2, שוב עם לשאיפה ושאיפה, משאיפה ושאיפה. כן, זה ממש טוב. עכשיו נעבור גם למספר 3, שזה, אני תמיד מזכרת בהניה שלנו, זכרונה לברכה, אז פה אנחנו מעבירים כדור של צ'י מיד ליד, והגן הולך לצד השני, וקוראים לזה ריקוד הקשת בענן, או קוראים לזה רעמת האריה, כמו יש רעמה גדולה, או רעמת הניה שלנו, שהיה לה שיער אדמוני ויפה, אבל כרגע היא רוקדת שם בענן למעלה. אנחנו חושבים עליה תמיד שעושים את מספר 3. זה כן. ונעבור מספר 4, שזה שלושת ה... קודם כל אני נחה כרגיל קצת מפעם לפעם. ומספר 4 זה שלושת האוצרות שלנו. אם האדמה נותנת לנו צ'י ושאיפה, אבא שמיים נותן לנו צ'י ונשיפה, ואנחנו בני אדם פה במרכז, באמצע, איזה כיף, שיש לנו שלושה אוצרות, עם האדמה, אבא שמיים, אנחנו בני אדם. נולדנו עם שלושה אוצרות נהדרים האלה, ואנחנו כל החיים שלנו עשירים מאוד, עם שלושה אוצרות פנטסטיים. תמשיכו, אני אשתה טיפונת מים, תמיד טוב לשתות מים, חבר'ה, ושלושה הצוות האלה גורמים לזה שזה לא יהיה רק תרגיל פיזי, אלא גם תרגיל מודעתי. מאוד חשוב, נכון? גם מודעות. זה מה שיפה בצ'יקונג, שזה לא רק פיזי, יש גם דברים אחרים. טוב, מספר 5, מספר 5 עשינו פעם שעברה, כי את ביקשת, נכון? זה הנסיגת הקור. כן, היד הולכת אחורה, מביאה צ'י מאחור, וזה כאילו הקוף גונב בננות מאחור ומביא לנו את הבננות שלו, זה נסיגת הקוף, בסינית קוראים לזה נסיגת הקוף, ופה בקבוצה שלנו קוראים לזה נחיתת נתיבה, אתם יודעים שמחר אני ממריאה, ואני אנחות, קודם כל אני נוחתת בלונדון, כן, ומבלה יום אחד בלונדון, ובשבת רק, אני מגיעה לישראל, כן, ואני נחת בישראל, הנה אני נוחתת, נחיתת נתיב הזה מספר 5 מתוך ה-18, כן, יופי, ומספר 6, המספר שנירה אוהבת, היא עודפת מפל של אור, מסובבים את הידיים, מביאים המון אור בשאיפה, ונותנים אור בנשיפה לכל העולם, לגויים כמובן, כן, שאיפה. שאיפה ומתיחה, נשיפה, וכן, נותנים אור. אז שוב פעם זה גם תרגיל נהדר, גם מתיחה נהדרת לכל הגוף, גם נשימה נהדרת, וגם מודעות, כן, כי אנחנו נותנים אור לעולם, אור לגויים, אור לחברים. יופי. אז זה המספר 6.
מספר 7, אז גם מספר נחמד, מביאים שי מאחורה, מרימים את העקב האחורי ומביאים אותו עד אינסוף. חוזרים לחזרה ונשיפה. עוברים לצד השני, מרימים את העקב השנייה ונשיפה ונשיפה. ופה אנחנו שרים את השיר. אוף גוזל, חתוך את השמיים. אוף לאן שבא לך, רק אל תפתח, יש נשר בשמיים. הגודלים שלי עזבו את הקן, ברחו כפיי באף, ואני ציפור קטנה נשאר, מחכה לך, תדע מבוא לדלה. אני לא שומעת, אני לא רואה, אני לא שומעת אותך טוב. רגע, אני אשים שאני אראה את כולכם, רק שנייה. אני רוצה לראות אותך. אך, את כן שרת השיר שלי. את כן שרת השיר שלי, לא הבנתי. חיים גור לך. כן, נשמע אחר ממה שרה. אוקיי. חשבתי שאת שרה שיר אחר, לא שמעתי אותך טוב. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אז זה היה מספר 7. מספר 8, אתם רוצים עוד פעם לעשות מספר 8, זה הירח שמסתכל פה במים, מי צ'י, שיש לנו כאן נהר של צ'י, אוקיינוס של צ'י, ואנחנו תולים את הירח בשמיים, בשאיפה, צידה, מותחים את כל הגוף במידה, ובנשיפה מחזרים אותו למים, ומותחים שוט את הגוף לצד השני, בשאיפה, בנשיפה. יא ירח, יא ירח, מה עשית? בלבלת בטובן. די צרות לנו חביבי בלעדיך. יא ירח, בבקשה, תפסיק. יופי, זה מספר 8. מספר 9, הפנים שלנו מלאים בצ'י, ואנחנו נותנים אהבה לעולם. כן. אז גם מתיחה של היד, זה לא משהו פיזי, נורא קשה, אבל פה, זה אולי לא מודעות כל כך, פה זה האהבה שאנחנו נותנים לעולם. אתם זוכרים של כף היד שלנו קוראים לארגון, כן? כל חמשת המרידיאנים האלה, סופי המרידיאנים, שבעיקר זה הלב, ונותנים אהבה לעולם. זה פרגים נהדר. אז זה מספר 9, כן? זה מספר 10 ברסים, אבל עכשיו נעשה אותו שוב. שזה העננים שלנו, כן? אז מסובבים, פה מסובבים יותר את האגן, אנחנו לא בישיבה, מביאים צ'י, מסובבים את האגן בחזרה לאמצע, אגן הצד השני, יופי. ונופפים בשמיים, לטוב עשר את האגן, מצד לצד, וגם המשקל שלנו, שאני קוראת בספר, קראתי על זה, הם גם מדברים על המשקל. שהמשקל גם כן עובר כאילו מרגל לרגל, או נשאר אותו דבר, אני כבר לא זוכרת איך שמספרים, בכל ספר יש סיפור אחר, אני אנסה לשלוח לכם כמה דברים, אני מקווה שזה לא מעיק עליכם יותר מדי. קיבלתי מכמה אנשים דווקא תודות על זה ששיתפתי אתכם הרבה, אבל לא כולם ענו כמובן, ואני לא יודעת אם זה מפריע לכמה אנשים שיש יותר מדי, יותר מדי דברים שאני שולחת לכם, במקרה זה באנגלית, זה יותר קשה. אבל זה כיף תמיד להופק בעננים. טוב, 11 ו-13 עשינו אתמול, אולי נעבור גם 14 עשינו אתמול, את ה-15 עשינו עכשיו. בואו נעשה את ה-16, 16, נקווה ש... אוי, הזמן שלנו גם נגמר. 16 זה גלגל ענק, כן, בואו נעשה את זה שאיפה ומשיכה. שאיפה ומשיכה. תנה כיוון. ונשפה, אנחנו גלגל ענק, עולים למעלה לשמיים, שוב פעם אנחנו רואים את כל העולם מלמעלה,
זה כיף לראות העולם, לראות את החברים שלנו, ובואו נשב. ושמתי לב שהזמן חלף כל כך מהר, ונפגשים מחר, פעם אחרונה בשיקגו. אני עוזבת מחר אחר הצהריים, אבל אתכם אני רואה ב-11 אצלי, שזה אצלכם 19:00. אז מחר אני אראה אתכם ב-19:00, ואחר כך אני אראה אתכם רק בארץ. אני נוחתת בשבת, אני אראה אתכם ביום ראשון, עדיין לא החלטתי אם זה יהיה 19:00 ביום ראשון, אפשר, ואפשר גם שעות אחרות. ביום רביעי נמשיך עם 4, אם זה טוב לכם, ביום חמישי אפשר שוב עם 7, או שנעשה בוקר, אני רוצה לעשות בוקר, כבר דיברתי איתכם פעם שעברה, שנעשה בוקר אחד. אני זוכרת בעבר, בוקר זה היה ביום שני, אבל תכתבו לי באמת, אני אשמח לקבל מכם מה שאתם חושבים. אוקיי חבר'ה, אז אני עכשיו אפתח את ה... תוכלו לפתוח את, ה... את המיקרופונים, אני סוגרת את הריקודים, יד ללב.